גבירותיי ורבותיי, שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, נמצא איתנו אליהו יוסיאן, המוכר והידוע, מזרחן וחוקר, ובעל עמדות תמיד מקוריות וחושב אחרת, אה? קיבלת מחמאות בימי מלחמה אלה. תמיד אתה מקבל פה מחמאות. שמע, אני רוצה ללמוד דרכך ולהתבונן דרכך בפוקר העולמי המתרחש כרגע. אנחנו שקועים בזוועה שלנו, ובמה שנחשפנו אליו, המכות והרוע, אכזריות. אבל יש כאן בעצם פוקר עולמי שאיראן משחקת וגם אחרים. בואו נתחיל עם הפוקר מנקודת מבט איראנית ונזכור את כולם, נגיע בסוף לחופים בתימן. ברמת העיקרון לדעתי, אם ישראל הולכת על תהליך של למוטט את חמוץ, שבתוכנית הקודמת אמרתי, אני לא מאמין בכלל ליעד הזה, לא ניתן להשיגו, היא לא תתערב. פעם ראשונה בגלל שהם ערים, ועזתים הם ערבים שמים. פעם שנייה בגלל שהם שיעים. אתה צריך להדגיש את המילה הזו. מה הייתה? מה אמרת? הם? הם עזתים ערבים, ואיראנים הם ערים. ערים. כן. כמו הגרמנים שרצו להיות באמת. ערים. באמת. אז רואים עליונות, מי הולך למות בשביל העזתי הזה? פעם שנייה בגלל שהם שיעים. אלה סונים. והם סונים. עזתים. ופעם שלישית כי הם לא שווים. בשביל איראני, ערבי הוא כוס חד פעמי. מתלכלך מביאים כוס אחר. ממש כך. ממש כך. מי שמכיר את השירים שלהם, קלאסיקה שלהם, ושירה שלהם לפני אלפיים שנה, עד עצם היום הזה, ערבי הוא לא סוג ב' אפילו יותר. אני רוצה לחדד את זה. אתה אמרת דבר מדהים. אתה אומר שבשירה שלהם, כולל בשירה בת זמננו, לא רק זו העתיקה, ערבי הוא סוג ג', ד' וכולי? נכון. <ס UP> <gmentlem> ויהודי? זה מיעוטים דתיים אחרים, אבל העניין הוא שתפיסת עולם האיראני רואה עליונות. ולכן אתה לא שמעת 44 שנה אף פעם איראני מתפוצץ באוטובוס. יש מספיק ערבים שמתפוצצים, הם האדונים שמנהלים. אז אני לא חושב בכלל תפיסת תרבותית שאיראנים ייכנסו לטובת עזתים. זה חלק הראשון. מה הסיפור? חלק השני, אם ישראל הולכת על תהליך של לקפל את חזבולה, נניח. אז איראנים הצהירו, אם רוצים ללכת ולקפל את חזבולה, אנחנו נכנסים לתמונה. כי? כאשר... כי זה הזרוע הארוכה שלהם. אחד. אבל גם אלה בדרום, החמאס גם זרוע שלהם. אבל חזבולה הם שלי. שיעים, והם לא יכולים להפקיר אותם תפיסת עולם. זה דבר ראשון. ודבר שני, חזבולה הם הרבה יותר חזקים מאשר חמאס. אז לא רוצים את הזרוע הרציני לאבד, את יד ימינם. אז, אז משתלב אחד עם השני. עכשיו, אם איראנים, אם ישראל הולכת לקפל את חזגולה, ואיראנים אמיתי מוכנים להיכנס לזירה, למערכה, אז האמריקאים אמרו מה? גם אנחנו ניכנס. אם איראן תתערב, גם אנחנו נתערב. עכשיו, אם האמריקאים יתערבו, אז מי מאחוריו יתערב? סין ורוסיה. אז... וגם סין בעסק. נכון. הביאו לא מזמן, היום בבוקר, או אתמול בלילה, התחילו להביא ספינות לאזור. מי? סינים? נכון. לא קלטתי את זה. אז וואלה? כן. הסינים הכניסו ספינות לים הפרסי או ל... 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 לים האדום? לים האדום, אם אני לא טועה. הסינים לא הביאו ספינות לים האדום? אם אני לא טועה, זה ים אדום, כן. לומר, או אנחנו... בכיוון לים ארדום. בסדר, זה, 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 זה התכוונתי. כלומר, אנחנו כזה מרחק ממשהו גדול... זה לא במקרה שביידן הגיע לקבינט מלחמה. הוא בא ואומר בשפה אחרת, אני משתתף בצערכם, ברור לי שזה כואב, אני מוכן לתמוך בכם, אבל בשביל כמה ערבים אז זאתי מלחמת העולם השלישית? ואללה, לא שווה. אני רוצה להזכיר לך איך החלה מלחמת העולם הראשונה. דבר כזה קטן. היה חומר נפץ באוויר שהתפוצץ. זה בדיוק אותו סיפור. זה בדיוק. אתה חושב שהיום יש חומר נפץ כזה גדול שעומד להתפוצץ? כן. ולכן, יש דיוני קבינט, ולכן ביידן הגיע לפה וישב בקבינט מלחמה. זה, זה לא פשוט מלחמת עולם שלישית. לא, מלח... אני כרגע קורא לזה מלחמה עולמית ולא מלחמת עולם שלישית. אתה מבין את ההבדל? כן, כן. או איזה הבדל כלשהו. לא כלשהו, יש הבדל עצום, אבל כן. וזה הפוקר העולמי. עכשיו, בתוך הפוקר הזה, ישראל, מה היא רוצה לעשות, זה אירוע רציני. וזה לא במקרה שביבי התנגד לתקופת חזבולה. כי רואים את עצמם במסדרון חלקח עולמי, שלך תדע איך יוצאים ממנו. החלק הראשון שלו הוא לדעתי בור ביצוע. מה זאת אומרת החלק? למוטט את חמאס. לא לדעתי, כהחלטה לפני, של קבינט. בהקלטה קודמת אמרת לי שאתה לא רואה רגע... כל... אני לא מאמין שאפשר למוטט את חמאס, אבל נניח שאליהו יוסיון טועה, ונניח שקבינט המלחמה בודק את הכל, אני לא מאמין, שוב, אבל נניח, אבל על חמאס ועזה לא תהיה מלחמת עולם. אז חלק הראשון אפשר ללכת על כל הקופה. חלק השני זה הפוקר והמסדרון החלקלק. וואו. תנסה להסביר לי בתוך זה את התפקידים ששתי המעצמות, אחת מעצמה דרדלה ואחת מעצמה סין ורוסיה. נעזוב כרגע את איראן. מה, מה, מה המשחק שלהם, מה האינטרס שלהם, כל אחת לחוד וביחד, בהצתת הנעת מלחמה כזאת? זה לא הנעת מלחמה. רוסיה רוכשת את כל הכתב"מים שלה מול אוקראין מאיראן. נו, no. עכשיו היא no. לא תישב בחיבוק ידיים שארצות הברית תיכנס למלחמה מול איראן. הוא בא ואומר, רגע, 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 איראן בת ברית שלי. המשטר האיראני היא בת ברית שלי, אני לא מפקיר אותו. זה חלק הראשון. חלק השני, סין, ומגיעים שוב פעם לתוכניות הקודמות שלנו. איראן היא מחוז לסין, לדריסת רגל סינית במזרח התיכון. כמעט גם הם נכנסו לסעודיה. ועדיין, הם מתחילים לרקוד בשטח הסעודי, אבל איראן זה מגרש ביתי של סין. רק צ'ק ראשון פתוח, יש להם עשרים וחמש, שנה או עשרים וחמש שנה חוזה כלכלי צבאי עם המשטר האיראני, לשבת בחיבוק שידיים שאמריקאים יסגרו את הבסטה של המשטר או יילחמו בהם. כלומר, אם תהיה פעולה נגד איראן, בכל מקרה אתה צופה בסבירות גבוהה שהסינים יתערבו? או רוסיה. כן. Okay. אתה מודע לזה שסין נמנעה מלהיכנס למלחמה כמה שנים? נדמה לי מאז מלחמת העולם השנייה, נכון? מאז הכישלון שלהם במלחמת העולם השנייה. עכשיו גם לא תיכנס יכול להיות למלחמה באופן פייס טו פייס. אבל חמשת האיראנים, משטר האיראן היה יד השיניים בכל מגוון. עמלכים ויכולו שאין להם. אני תכף אשאל אותך מה אנחנו צריכים לעשות, אבל בואו נעבור לחות'ים. כלומר, אותה קבוצה שיעית, נכון? כן. חוסים. קודם כל תגיד מה זה החות'ים האלה, שכל הזמן מדברים עליהם. שיעים ו... אחד מה ההבדל בינם לבין השיעים באיראן? סוגים שונים. להבדיל, בדומה ליהודי ספרדי, ליהודי אשכנזי. להבדיל. היהודי, אותו יהודי, הסוג היהודי הוא שונה. עכשיו, שיעים בתימן, אחד, הם ערבים, אז שוב פעם שווה להם להתאבד. שיעים באיראן, הם שיעים ארים. זה מבחינת גזע. צריך לומר לכל אלה שלא זוכרים בדיוק, שהארים זה מין שבט קדום מאוד, נכון? נכון. שהיה במחוזות הודו וכך הלאה. נכון, נכון. מאוד. אוקיי. זה חלק הראשון. חלק השני, חוסים הם שיעים, אבל מזון אחר, תפיסת עולם אחרת, שיעה אחר. ושיעים באיראן קוראים להם שיעה אסנא אשריה. שיעה בתימן, החוסים קוראים להם שיעה זיידיה. זה סוגים שונים של שיעה לא נכנס לזה. והחוט המקשר ביניהם חוץ מהחוט האינטרסי, הצבאי וכולי, זה החוט דוק. הדתי. נכון. אתה כל הזמן מוליך את הקו הזה. כן, okay. כי קיים. הדתי שבסוף מעצבת את המציאות שלנו. זה שלה. בדיוק הבעיה במדינת ישראל. שכל ההערכות במדינת ישראל אמרו יש כוח הרתעה מול עזה. אבל לא יודעים תפיסת העולם התיאולוגי שעזתי שמאמין באי זכות קיומי, בשבילו לתת לו עוד חמש קילומטר זכות ים לדייג, לא ממש אותו. לתת לו כסף קטרי לא מרצה אותו. אתה לא מרצה אותו, אתה מחזק אותו להיות אויב יותר חזק. כי תפיסת עולם שלו מתנגד לזכות קיומך. זה אידיאולוגיה. ועכשיו הנאורים, זה, ישראלים... זה, זה, זה... אני חושב שפה יש בלבול במושגים, אני רוצה לדייק אותך. כן. ישנו ציר תיאולוגיה, אידיאולוגיה. אמת. וזה לא אותו ציר. אנחנו מדברים על העזתים שזו התיאולוגיה שלהם. נכון. עכשיו שזה... זה... שזה משהו אחר מאשר סתם אידיאולוגיה. האידיאולוגיה במידה מסוימת גם החליפה את נכון. התיאולוגיה, אתה יודע את זה. מי שקורא, וזה בעיה של בתי ספר במדינת ישראל, שצריכים ללמד את התלמידים מה זה אמנת חמאס, מה זה אמנת פתח, מה ההבדל בין שתי אמנות האלה, לנתח אותם, החייל שנכנס לצה"ל בגיל 18, הוא צריך לדעת את אלה. איך פתאום אמרת, את החוט המקשר בין חוסים לאיראנים, שוב פעם זה אידיאולוגיה. Mm -hmm. צריך ללמד אותם את התלמיד במשרד החינוך mm -hmm. במדינת mm -hmm. ישראל, mm -hmm. איפה החוטים עוברים. Mm -hmm. שהם ילמדו את מפת המזרח תיכוני הזה, שהכל מבוסס על דת ולאום. ואם ילמדו, החוקר שיושב וחוקר לא ירשום בהערכת מצב הכוח ההרתעה הקיימת. אי אפשר לקנות אותם עם מרחב דייג. ואי אפשר לקנות אותם עם כסף קטארי. כמו שאי אפשר לקנות את אליהו יוסיה, שלמד שלוש שנים הנדסה אזרחית, עזב את הכל הגיע לפה. בן אדם שיושב על תיאולוגיה, אי אפשר לקנות אותו. אני רוצה בתוך הפוקר העולמי הזה, המאיים כל כך, לשאול אותך, מה עלינו לעשות בסיטואציה הזאת? למה אתה מחייך? כי אתם בפה... אנחנו דיברנו אין סוף. אז מה? מי ב... שלא ראה את התוכניות הקודמות שלנו רוצה לשמוע אותך עכשיו. <laughs> אני לא אומר אנחנו, אני אומר אתם. כי פה זה איראני. אתם הישראלים. אתה איראני פה? כן, לגמרי. אתה איראני שיעי פה? כן. בתפיסת עולם כן. אני, אני מפאיניק, אני אצלניק. מפאי ושיעה זה אותו הדבר? כן, ב, ב, בתפיסת עולם שלהם, שיש להם בכלל מונח של ניצחון. נכון. מונח של מה זה להביס? מה זה להפוך אויב לאפר ועפר? אני, אני מהמחנה הזה. תשאל נוער ישראלי, מה ההגדרה שלך מלהביס אויב? יש לו הגדרה? מה המשמעות לנצח אויב? יש לו הגדרה? בכלל אין בלקסיקון. אתמול הייתי בכאן 11, בתוכנית של איילה חסון, והיה איזה איש בכיר משב"כ גם שם, אומר, אני נכנס לכיתה של ילד שלי, פולים שם שלום, שלום, שלום. כי אתם נכנסתם ללופ של לקדש שלום. אני בלופ, אמרתי גם שם, בלופ של לקדש ניצחון. אנחנו ניצחנו את ירדן ומצרים שיש לנו שלום. בלי ניצחון, לא שלא היה לנו שלום, היו משמידים אותנו. הסכמי אברהם זה הסכם מול אלה שתופסים מאיתנו אנשים שיודעים לנצח. את מי? את המשטר האיראני, שהם לא יכולים לנצח. הם חתמו איתנו הסכם שלום כי רואים אותנו אנשים שיודעים לנצח. לכן ניצחון מביא שלום. בלי ניצחון, לא שאין שלום, אנחנו נושמד. וצריך ללמד את זה בבתי ספר. אוקיי, okay. ומה עלינו לעשות עכשיו? Nah, מה, מה היעד הגדול שמדינת ישראל צריכה לו? אנחנו צריכים להסתכל מזרח תיכוני ולהתנהג מזרח תיכוני. לילה הראשון היינו צריכים להוריד 50 אלף עזתים, נקמת דם. שיום למחרת, שאנחנו מתחילים לקבור את יקירינו, שם יתחילו לקבור את יקיריהם. זה נקרא להישאר ב-50-50. זה נקרא נקמת דם. کودم کل دیونه کابینه تخرکاخ بنا از سه الهومونیتاری اخرکاخ لحظه شبوین و نداریم اخرکاخ اول چه کریشون نکمت دام، لیل ریشون ار بگلیم شل ما توسیم خمیشیم الف لهورید زه صفا میز رختی خونید زه مشه بین گوریان رد دیا خسد به ملخما بن یاده به سیرتون یوم شنی با بوکر شمونه هونیخ نسل هو نخنس لبت پاد. هو یاده یش لو شعت خسد. شش با بوکر ات شمونه صریخ لیتفوس و تو لسرس هایالا نو شعت خسد و تو لیلا خمیشی الف لحورید لما بن یاده که هو سوویتی لما انی یاده که ایرانی های اسرائیلی سریخ لیلمود اتفت مزرخ تیخون زه خیلی کریشون חלק השני בכלל, אסור להיכנס כניסה קרקעית. לאן אנחנו ממהרים? חודש להוריד מים, חשמל, גז, אוכל, מצור, מוחלט. תן להם לגמור הכול. הג'וקים האלה שקוראים להם שהידים יצאו מהמנהרות, הוא צריך לבוא לשתות משהו, נכון? ביום 29, השהידים, הג'וקים האלה שיוצאים ממנהרות בלי אוכל, בלי מים, יכולים לתפקד כמו לוחם? לא. אחר כך תכניס כוחות. החודש הזה מצור מוחלט. אלוהים גם לא נכנס לעזה. לא מים, לא חשמל, לא אוויר, לא שום דבר. והפצצות אוויריות פס... מסיביות. תשטח. זה נקרא מלחמה דגם איראני וסובייטי. אבל מה? אי אפשר לעשות שום דבר, כי סרגל ערכים שלכם הוא שונה. אתם לא יכולים לסגור הומניטרי חודש את עזה, ואתם לא יכולים לשטח את עזה בתוך החודש הזה, עד שהשהיד הזה יצא מהמנהרה שלו. אעיר שתי הערות. בחינת עמדה אישית, לא שהעמדה האישית שלי מי יודע מה חשובה. יום או יומיים אחרי האירועים הללו, אני כבר ראיתי את מה שהולך להיות במסע ומתן אודות השבויים, ואז עוד לא ידענו שיש כל כך הרבה שבויים, וילדים, ונשים, וכל המעשים הנוראים שהם עשו. אמרתי, מדינת ישראל צריכה להודיע לעזה, לא מים, לא חשמל, לא שום דבר, לא פה ליד השולחן הזה זה נאמר, עד שאנחנו נראה את אחרון השבויים אצלנו. אז תראה, בסופו של דבר המרחק הוא לא כל כך גדול בינית לביניך. גדול עצום, כי זה בנקודות. תן לי לגמור, תן לי לגמור הוק. כדרכך שמבקש לגמור את המשפטים. אני רואה את זה כמרחק לא גדול, כי עצם הצעד של שימוש בצעד ההומניטרי בעיניי, למנוע מים חשמל וכולי, מאלה שגנבו לנו וכולי, אני לא רואה בזה כל בעיה. אם תשאל אותי האם היה צריך להשתמש בזה גם בהמשך הדרך כחלק מהאקט הצבאי, התשובה היא כן. אתה רואה את עצמך מחויב להאג? עכשיו, אני אענה לך על השאלה הזו, האם אנחנו, לא, אני אישית, האם אנחנו מחויבים להאג. עכשיו אני אענה לך משהו. אם היית אומר לי, היינו צריכים שמה לגרום שפך דם גדול, משמעותי, לא הייתי אומר שום דבר לא. לבוא ולשים תג מחיר של 50 אלף, לי okay. כיהודי, שסוחב אחריו את השואה על גבו, ובתוך נשמתו, קשה מאוד עם המספר. לבוא ולהגיד, זה המספר, ויאללה, אני אלך להשמיד, להרוג ולאבד. אבל אוקיי, okay, אז יש הבדל בינינו. אם היית אומר... האכזריות 40... כבר הכרזתי קודם, צריכה להיות חלק מהשפה, ובעניין הזה אני תלמידך. Okay. מורה, העניין הוא שברגע כאב הישראלים מסכימים. שירו לנו דקה ולא יותר מזה. סיים אתה את התוכנית. כן. העניין הוא ברגע כאב אתם מסכימים, אבל הילד שגדל על בסיס ערכים, מוסר, טוב לב, ברגע האמת הוא לא יכול להפוך להיות אכזור. אי אפשר ללכת לישון תוך לילה בגלל שקרה שבת שמחת תורה, אני מחר בבוקר, אופ, אכזור. אליהו יוסיון גדל על ברכי הרפובליקה האסלאמית. חונכתי. זה פה. טוב, שאלה אחרונה, קצר מאוד, תשובה קצרה. אתה יכול להגיד לי איך אנחנו, באמת קצר, איך אנחנו יכולים להתמודד מול איראן כשיש מעלינו איום סיני? חבל שאין לי זמן יותר לזה. מול איראן, במשפט אחד, אני חושב איראן היא איום במעגל שלישי מבחינה מפה גאופוליטית. קודם כל אנחנו צריכים לחתוך את הידיים, עזה, חמאס וחזבולה. קודם תוך כל... טוב, חזבולה ו... ו... ואיראן זה כבר אותו הדבר. אני מדבר על האיום הסיני. יש עלינו איום סיני לא. היום? לא. לא אמרת? לא. עלינו, על מדינת ישראל, כן? לא. כי אם אנחנו נתנכל לאיראן, הם יבואו מולנו. אז في... אסור להתנכל מול איראן, כי איראן גם לא רוצה להתנכל מולנו, כי איראן גם חושבת אם היא תתנכל מולנו, האמריקאים נכנסים לאירוע. אז זה, אליהו, אני לא רואה אני איום. אני אשמח מאוד בימים הקבועים לשוב ולשוחח איתך. ויש לנו, יש לי רושם שיהיה לנו עוד הרבה שיחות. מאחל לכולנו ביטחון וניצחון. וימים טובים יותר. אמן. אליהו יוסיאן, תודה רבה לך. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. שלום ולהתראות.